שלום לבוגרי ישיבת ההסדר בנווה דקלים. שיהיה לכם שבת שלום, בעזרת השם, שנשמע בשורות טובות מכל עם ישראל וכל מקום שהם. פרשה שלנו באמצע בין סוטה בנזיר לבין פרשת הנשיאים, יש לנו את ברכת הכהנים, שהקדוש ברוך הוא מברך את עם ישראל באהבה. כמה אנחנו זקוקים לברכות האלה, אנחנו נלמד נקודה אחת מאוד מרכזית בברכות הללו, והיא רצון שכל הברכות יחולו עליכם ועל כל ישראל. אחת הברכות בברכת הכהנים היא ישא השם פניו אליך וישם לך שלום. החז"ל בספרי מבארים על איזה שלום מדובר. אומר המדרש, שלום עם כל אדם. רבי חנניה סגן הכהנים אומר, וישם לך שלום בביתך. רבי נתן אומר, זה שלום מלכות בית דוד. דבר אחר, זה שלום תורה. ארבעה תחומים מזכירים חכמים בדבריהם. שלושה מעגלים חברתיים, המעגל האישי, שלום עם כל אדם, המעגל המשפחתי, שלום בביתך, והמעגל הלאומי, שלום מלכות. והתחום הרביעי הוא שלום התורה. בשלושת המעגלים החברתיים אנחנו מבינים את המשמעות של ברכת השלום. אבל מהו שלום התורה? האם הכוונה לשלמותה של התורה, או הכוונה שהתורה צריכה להביא שלום לעולם? נראה כי הביטוי הזה קשור לדברי חז"ל בסוף מסכת ברכות, שהגמרא אומרת שם, תלמידי חכמים מרבים שלום בעולם. ומרן הרב קוק בעינייה מסביר שהשלום נובע מלימוד התורה ומהמחלוקות הרבות שישנם בעת הלימוד. וזה מבוסס על ההבנה שלכל אחד מאיתנו ישנה הבנה חלקית בתורה, שהיא נובעת מההסתכלות המיוחדת של כל אדם ואדם. ודווקא ריבוי הדעות מביא שהתורה מתגלה במלוא רוחבה. כי האמת של התורה היא רחבה הרבה יותר מהיכולת ההבנה של אדם יחיד. ממילא התפיסה הזאת היא הבסיס העמוק ליצירת שלום בשלושת המעגלים החברתיים שמוזכרים בדברי חז"ל. שלום אמיתי יכול לשרוד רק כאשר כל אחד מבין שגם לחברו יש מה להגיד. שגם לחברו יש את חלקו באמת, וגם לה יש מקום. כדברי חז"ל, איזה הוא חכם הלומד מכל אדם. אולי זה קשור למושג הזה של כבוד שהיה חסר לתלמידי רבי עקיבא. שלכל אדם יש את המקום שלו, את המרחב שלו, את ההבנה שלו, ואני מכבד את המקום הזה. וחז"ל מוסיפים ומלמדים שלכל אחד מהמעגלים החברתיים ישנם דגשים מיוחדים. ידוע שישנם אנשים שחיים בשלום עם כל אדם ברחוב. אולם בבית יש מריבה תמידית. וישנם אנשים שבביתם שוררת ברכת שלום. אולם היחס שלהם לממשלה או למלכות לא יכול להכיל דעה אחרת. לכן מדגיש המדרש שברכת השלום צריכה לחול על כל שלושת המעגלים החברתיים, מפני שהשלום נובע מתפיסה יסודית שלכל אחד ואחד יש ערך רב מחד גיסא, ומאידך ששכלו של האדם מוגבל. העניין השלום היה בעל חשיבות רבה בעיני חז"ל. הם ביטאו את דעתם בצורה מאוד חדה. חז"ל אומרים שאפילו הקדוש ברוך הוא שינה בדברם מפני השלום. בהתחלה שרה צחקה ואמרה, ואדוני זקן, והקדוש ברוך הוא שינה ואמרה, ואני זקנתי. העביר את עניין הזקנה מאברהם לשרה, ורש"י מביא במקום מדברי חז"ל שהקדוש ברוך הוא שינה כדי לשמור על שלום בית בין אברהם לשרה.
והוסיפו חכמים ואמרו, ראינו את זה בפרשה שלנו, בפרשת סוטה, גדול השלום, ששם שנכתב בקדושה, נמחה על המים מפני השלום. ככה נאמר בספרי. ואמרו, גמרו עוד חכמים, גדול השלום, שאפילו עם ישראל עובדים, עבודה זרה, ושלום ביניהם, כביכול, הקדוש ברוך הוא אומר, אין השטן נוגע בהם. שנאמר, חבור עצבים אפרים, אנחנו. אז איך אפשר להבין שיש מעלה לשלום על השקר? בין אם מדובר בשקר מקומי, שזה נקרא שינוי לשון, בין אם זה מדובר בחיים מלאים של שקר. כשכל עם חי בטעות של אמונה בעבודה זרה. הרי שלום כזה לא מבטא הבנה שיש באמת. והרי, ככתוב בפסוק, האמת והשלום יאהבו. איך אפשר לאחד את שתיהם ביחד? אלא כאן יש ממד נוסף. היכולת לחיות ביחד, גם כאשר יש צורך להתעלם מן האמת, גם כאשר עם ישראל חי בטעות נוראה, היכולת הזאת נובעת מענווה אמיתית, ומהכרה שיש חסרונות בעולם. אבל יש למצוא את המחנה המשותף, ולפעמים יש צורך לעגל פינות. המשנה מביאה את דברי רבי שמעון בן חלפתא, לא מצא הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק ברכה לישראל אלא השלום, ככה גמרא בעוקצין. השלום במובן הנפשי הפנימי זה הכלי שלתוכו אפשר לצקת את כל התכנים הרוחניים של התורה. ולכן גם כאשר ישנם חסרונות רוחניים רבים, עלינו לשמור על הכלי כדי שלא נזרוק חס וחלילה את הכלי יחד עם התכנים השליליים שבו. לכן גם כאשר עם ישראל עובד עבודה זרה, אם הוא חי בשלום, אומר הנביא אנחנו, אל תשברו את הכלי החשוב הזה שנקרא שלום. תשמרו על הכלי שמחזיק ברכה, וישם לך שלום. יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא ישים שלום בתוכנו, בתוך משפחתנו, בתוך החברה, בתוך המלכות, בתוך התלמידי חכמים, ובעזרת השם, הקדוש ברוך הוא גם ישים שלום בעולם. ויהיה רצון שבעזרת השם שנשמע ונתבשר בשורות טובות, ישועות ונחמות מארבע כנפות הארץ. היו ברוכים ושבת שלום לכולכם.